בשיעור האחרון נגענו בדרך להגיע לאהוב את השם, ודיברנו, אם אני זוכר נכון, על 2-3 דרכים להגיע לאהבת השם. ואני מזכיר, התבוננות בבריאה, נכון? אתם זוכרים או לא? התבוננות בבריאה, השמיים מספרים כבוד אל, מעשה אדם מגיד ערכי, להתבונן בבריאה, ללמוד את נפלאות הבורא בבריאה, וכמובן ההתבוננות במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מהו חנון, הפתה חנון, מהו רחום, הפתה רחום, ודיברנו גם על תלמוד תורה, כמו שאומר הספרי, לפי שנאמר ואהבת את השם אלוקיך, איני יודע כיצד אוהב את המקום. והיו הדברים האלה אשר אנוכים מצבך היום על לבביך, שמתוך כך אתה מכיר את מי שאמר והיה העולם, ותבוא אהבה. פחות או יותר מה הנקודות שדיברנו עליהן, זאת אומרת שבעצם הדרך לאהוב את השם זה, נגיד זה במשפט פשוט, זה לדעת אותו. כן? ההיכרות, הידיעה, היא זאת שמביאה את האדם לאהבת השם, כמו שאומר הרמב״ם אכן גם בהלכות תשובה, בסוף הלכות תשובה הרמב״ם אומר, ולפי הדעה תהיה אהבה, עם מעט מעט ועם הרבה הרבה. זאת אומרת, הכל, ככל שאדם יודע יותר את השם, יודע יותר את הבריאה, את ההוויה, את המציאות, מכיר היטב את כל נפלאות תמים דעים שבאות לידי ביטוי ביקום שהקדוש ברוך הוא ברא, ואת נפלאות תמים דעים שבאות לידי ביטוי בחוכמת התורה, באותה תורה נפלאה שהיא הביטוי העוצמתי ביותר, לחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אלה הדרכים המרכזיות שהן מביאות את האדם ומקרבות אותו לאהבת השם. הנקודה הזאת ראוי שנדע שהיא גם חז"ל בתקנם לנו את ברכות קריאת שמע, אותן ברכות שאנחנו מברכים לפני קריאת שמע. חז"ל תקנו לנו שתי ברכות לפני קריאת שמע, בין ביום ובין בלילה. אנחנו מברכים שתי ברכות. ושתי הברכות הללו, בעצם, אם נתבונן בהן, נוכל לראות שהתכנים שלהם, של שתי הברכות האלה, הם בעצם שני היסודות שדיברנו עליהם עכשיו. דהיינו, ברכה אחת מתבוננת בבריאה, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום וברד הכל, מאיר לארץ סדרים עליה ברחמים, טובו מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית, כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו, ברוך אתה השם יוצר המאורות, או אשר בדברו מעריב ערבים, החוכמה פותח שערים, תמונה וכו', מה שיש לנו שם, כן? זה תוכן אחד של ברכה אחת שקודמת לקריאת שמע, והברכה השנייה היא כמובן, היא ברכת אהבה רבה או אהבת עולם, שהיא ברכת התורה. ותן בלבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד, כי הם חיינו ואורך ימינו, בהם נגע יום ולילה, לקחתי גם משחרית, גם מערבית, כן? אז ברור שהברכות האלה הן ברכות שמעצימות את התורה, וכביכול, בעצם מה שבעצם אמרו לנו חז"ל בתקנת הברכות האלה שקודמת לקריאת שמע, לפני שאתה מגיע ואהבת את השם אלוקיך, אז איני יודע כיצד אוהב את המקום, חז"ל הקדימו לנו שתי ברכות שבאמצעותן אנחנו יודעים, כן? באמצעות ההתבוננות בבריאה, באמצעות תלמוד התורה, כן? אנחנו יודעים שזו הדרך, אלה הדרכים, שתי הדרכים האלה, הם הדרכים שמביאות את האדם לאהבת השם. לידיעתו וממילא גם לאהבתו. מובן? אז אם כן, בעצם אנחנו רואים כאן ש... התקנה הזאת של חז"ל, ששתי הברכות שקודמות לקריאת שמע, זה שתי, בעצם שתי ברכות שאמורות להכשיר את הלבבות, להכשיר מבחינת תוכנן של הברכות, כן? להביא את האדם לידיעת השם. כי מה שהן אומרות בעצם לאדם, התבונן בבריאה, התבונן בתורה, וכך תגיע אל ואהבת את השם אלוקיך. ובעצם הדברים האלה גם אפשר לראות את זה שגם אצל הרמב״ם, גם אצל חז"ל, בעצם כבר לקוחים מדוד המלך במזמור י"ט בתהילים, שאותו מזמור י"ט בתהילים, שגם הוא בעצם מדבר מצד אחד על, בתחילתו הוא מדבר
למנצח מזמור דוד, השמיים מספרים כבוד אל ומעשה אדם מגיד הרקיע, יום ליום יביע עומר ולילה לילה חווה דעת, אין עומר, אין דברים, נשמע כולם וכו'. מתאר שם כיצד הבריאה בעצם מספרת כבוד שמיים, כן? בלי נשמע כולם, לא על ידי מילים, אלא בעצם התופעות הטבעיות, כל תופעות הטבע שאנחנו רואים מול העיניים, משם ניתן ללמוד עד על גודלו ועוצמתו ועוצם נפלאות בריאתו של הקדוש ברוך הוא, וכבר דיברנו על זה פעם הקודמת בהרחבה מצד אחד, ומצד שני בהמשך עוד של אותו פרק, מיד כשהוא מסיים להתבונן בבריאה הוא עובר להתבונן בתורה, כן? הרי מיד אחר כך כתוב, כן, והוא חחתן יוצא מחופתו, יסיס כגבור לרוץ אורח מקצה השמיים, הוצאו ותקופתו על קצותם ואין נסתר מחמתו, נכון? עד כאן ההתבוננות בבריאה, ומיד אחר כך תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות השם נאמנה מחכימת פתי, פקודה השם משרים בשמח אלב, מצוות השם ברא מאירת עיניים, ושוב ההתבוננות בתורה, במצוות, במכלול, עבודת השם הרוחנית שלנו, דהיינו, גם לימוד התורה, גם מצוות, כן? תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, והתורה והמצוות והחוקים ומשפטים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו הם רק בהתבוננות בהם, כן? אדם לומד להכיר ולהתקרב ולהיות דבק בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, שהיא גם תורתו, שהיא גם אורייתא וקודשא בריך הוא חדם, אז להיות דבק בהשם. אז אם כן, הפרק הזה בתהילים, גם הוא, דוד המלך, בעצם נותן לנו את שני הפרקים, בפרק הזה, את שני המבטים האלה, מבט אחד מזווית של מבט על הבריאה, מבט שני, מבט בזווית על התורה, ואלהם שתי הדרכים, שאחר כך גם אנחנו רואים שחזל אימצו אותם בפועל, בברכות קריאת שמע כדרכים שמובילות לאהבת השם, ואנחנו מוצאים את זה גם אצל הרמב״ם, כשהרמב״ם עוסק באיך להגיע לאהבת השם, אז בהלכות יסודי התורה הרמב״ם מדגיש את הפן הזה של ההתבוננות בבריאה ובטבע במעשה בראשית, כן? ומצד שני הרמב״ם בספר המצוות מביא את הספרי של מה שהזכרתי קודם, איני יודע כיצד אוהב את המקום, ולכן הוא אומר, והיו הדברים האלה אשר הולכים צבך היום על יובך, ומתוך כך אתה מכיר את מי שאמר בי העולם. על ידי לימוד התורה אתה משנן ושיננתם לבניך ודיברת הבם, באותם דברים של דברי תורה אתה לומד להעמיק בהם, להגות בהם ולהשקיע, לשקוע בהם, עד אתה מגיע לאותה מדרגה של ידיעת השם, ידיעת חוכמתו מתוך התורה, וזה מביא אותך לידי אותה דבקות. עד כאן, פחות או יותר הנתיב שדיברנו עליו עד כה. הרמב״ם שם באותו מקום בספר המצוות, מצוות עשה ג' של מצוות אהבת השם, הוא מוסיף שם משפט. והוא אומר, הנה יתבאר לך כי בהתבוננות, כן? תבוא הידיעה ותבוא השגה, ואחר כך אומר גם תבוא האהבה בהכרח. דהיינו, אדם שלומד לדעת את השם, אדם שלומד להתבונן בבריאה ולהתבונן בתורה וכולי, כן? אם אדם מתבונן התבוננות מלאה, אז תבוא אהבה בהכרח. הכרח. יש אהבה, אהבת אדם להשם היא אהבה מוכרחת, היא לא אהבה אפשרית, אלא אהבה מוכרחת. ואנחנו, כשיצאנו למסע הזה, אני מזכיר שיצאנו למסע מתוך תחושה, מתוך תפיסה, שאם נדמה את אהבת האדם להשם לאהבה האנושית, כי זאת האהבה שאנחנו מכירים, הרי באהבה האנושית, כשאנחנו פוגשים את האדם ומכירים אותו ולומדים לדעת אותו, כן? אז זה נכון שכשאנחנו יודעים אותו יותר, אז יש סיכוי גם שנאהב אותו, אבל יש סיכוי גם שלא נאהב, לא מכרחים לאהוב כל אדם שאנחנו פוגשים ואנחנו מתפעלים ממנו, אפשר גם שנתפעל ממנו התפעלות עצומה, ואפשר שלא נבוא לידי אהבתו, אולי נעריך אותו, ולפעמים דווקא אנחנו יכולים להגיד, אם הוא יודע כל כך הרבה, אז אנחנו אפילו עלולים לרתע ממנו. מה מכריח את האהבה הזאת של האדם לקדוש ברוך הוא? אין זה מן הדברים הפשוטים. יכול להיות שיש הבדל, כי כל אדם, מה שלא יהיה, גם כשאתה פוגש אותו, זה שגם אחרי שאתה יודע אותו, אפשר שתאהב אותו, אפשר שלא תאהב אותו, כי בכל אדם יש דברים שאתה יכול להגיד לטוב ולמוטב, ואז יש דברים חיוביים, יש דברים פחות חיוביים,
ואכן יכול להיות שאותם דברים פחות חיובים ישמשו איזה גורם מרתיע, ולכן זה יוצר איזשהו חיץ בינך לבינו. אבל זה קודשא בריך הוא שהוא כלי לשלמות וכו', והוא השלמות בעצמה וכו', אז זה ברור שאם אתה תדע אותו אתה תתמלא אהבה ותתמלא ערגה ודבקות. יכול להיות, אפשר גם כך. אבל נדמה לי שאני רוצה לנסות לפתח גם נקודת מבט נוספת, שיכולה לסייע בידינו להבין את הדברים. כשדיברנו על אהבת האדם, דיברנו עד עכשיו על דגם אחד של אהבה. שאלתי אתכם איך אדם פוגש אדם, מה מביא אותו לאהוב, מה מביא אותנו לאהוב אנשים שנמצאים סביבנו. ודיברנו על ההיכרות ועל הידיעה, ככל שנדע אותם יותר, ככל שנלמד על חוכמתם, נלמד על כישרונותיהם, נלמד על מידותיהם, נלמד, נדע יותר, אז נוכל יותר להתקרב אליהם, נוכל יותר גם לאהוב אותם. זה דגם אחד של אהבה. באהבה האנושית קיימים גם דגמים נוספים של אהבה. ונזכיר עכשיו עוד שני דגמים שאני רוצה להתייחס אליהם, והם יהוו בסיס למבט שלנו. הדגם האחר, הדגם הנוסף, הוא דגם של אהבה במקום שבתוך המשפחה. אהבת הורים לילדיהם, אהבת ילדים להוריהם, אהבה בתוך המשפחה של אחים ואחיות, של במשפחה מורחבת יותר של דודים, בני דודים וכו'. מה שנקרא אהבה שנובעת מקרבת דם. האהבה הזאת, כשאנחנו מתבוננים באהבה הזאת, לכאורה היא אהבה מוכרחת. שוב, אני מדבר בצדדים הטבעיים של החיים. אני יודע שיכול להיות שפה ושם מישהו יגיד לי, תשמע, אנחנו מכירים ילדים שרוצחים את הוריהם, או הורים שרוצחים את ילדיהם וכו'. אני לא מדבר על מצבים פתולוגיים. מצבים פתולוגיים, אני יודע שיש דברים כאלה. אלה דווקא זה יוצא מן הכלל, שמעיד על הכלל, שבהוויה הפשוטה, במציאות הפשוטה, בחוויה הקיומית הפשוטה, כן? יש בהחלט איש אוהב את רעהו. אדם אוהב את בניו, בן אוהב את הוריו, והאהבה הזאת היא אהבה טבעית ויסודית שקיימת. יתר על כן, אני יודע ואני יכול לומר, אתם יודעים את זה, שאם יבוא למישהו ויגידו לו, ולצערנו עם ישראל חווה את זה, את החוויה הזאת בדור שלפנינו, חוו את החוויה הזאת של אנשים בגלל כל המאורעות שקרו באירופה בשנות המלחמה העולמית, אז אנחנו יודעים ש משפחות נקראו ונתפצלו, וגם אחרי שנשתחררו אנשים מן המחנות, אז היו כאלה שהלכו לפה והלכו לשם, בכלל לא ידעו זה על קיומו של זה, ופתאום מגיע לך ידיעה שיש לך איזה אח או בן דוד או אבא או אמא או בת או לא יודע מה באיזשהו מקום בעולם. והיום לצערנו הדור הזה כבר הולך ונעלם, אבל בשנות ה-50 וה-60 הייתה גם תוכנית ברדיו כזאת, כן? של חפש את קרוביך, לא יודע איך קראו לזה משהו כזה, ומדור חיפוש קרובים קראו לזה, ועוד... עד היום יש? אבל יש היום בקטנה, זה כבר שונה, ויש גם היום משהו דומה לזה, אבל אז זה היה ממש, ונוצרו כל מיני מפגשים בעקבות זה. ובאמת, מה יש, מה קושר אותי לאדם שנמצא חי שם, שם בארגנטינה, מעולם לא פגשתי אותו. ואומרים, יש לך איזה אח שם וכו'. מה יוצר את הקשר הזה? ברור שהקשר הזה ביסודו, כן? בזה שברגע שיש קרבת דם, למה זה מכריח את האהבה? למה האהבה מוכרחת במציאות של קרבת דם? תשובה היא פשוטה, נו. זה לא... כמו מה? בדיוק. אתה לא אוהב מישהו מבחוץ, כן? כיוון שהדם שלך זורם באורכיו, והדם שלו זורם באורכיך, כן? אז זה... בלשון חז"ל, נניח, אב ובן או אם וזה, יש ברקר עד אבוה, כן? ויש עובר ירך אמו. זה ממש אותה ישות.
אז אני לא בא ל... תראו, גם באהבת הורים לילדים, יש, התשתית הבסיסית היא כרמה מסוימת של אהבה, היא רמה מוכרחת בוודאי. כן? אבל אפשר להעצים את האהבה הזאת, אפשר גם לעשות אותה עמוקה יותר, משמעותית יותר, בעלת ממדים מורכבים יותר, מאשר סתם אני אוהב את הבן שלי. כן? זה כמובן פרי הקשר של, והטיפוח שנעשים בין, בקשרים עמוקים יותר שבין הורים לילדים, בין אחים ואחיות וכו'. אלה דברים כמובן שאפשר לבנות עליהם קומות נוספות. התשתית היא תשתית של, כמובן, היא תשתית מוכרחת. זה בנוגע לאהבת. דגם אחד של אהבה, זה אהבת ההורים והילדים וכו', באהבת המשפחה, אהבה שיש בה קרבת דם. ישנה אהבה נוספת, שהיא לא מקרבת דם, אבל היא מגיעה למציאות של קרבת דם ואף למעלה מזה. והיא כמובן קרבת איש ואישה, הקרבה על דרך האישות. התורה אומרת שם, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. זה מה שהתורה אומרת. והתורה מדגישה בעצם שאהבת איש ואישה אמורה להחליף, או אם נרצה, במידה מסוימת, יעזוב איש ודבק באשתו, זה בפרוש סוג של חליפין כאלה, של לעזוב את אהבה את איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והדבקות באישה הזו הופך להיות איזה. אז הנקודה הזאת, מה מביא כאן? כי הרעיון של נישואין והרעיון של זוגיות הוא רעיון של בניית משפחה, באמת להפוך את האיש ואישה למין ישות אחת. אז רש"י מפרש, מה זה והיו לבשר אחד? איך רש"י מפרש בתורה? מה זה הבשר האחד? זה הבנים שנולדים כתוצאה מהזוגיות הזאת. כי אותו בן, בעצם מי הוא הבן הזה שנולד? הוא... האב זה האיש ואשתו שדבקים זה בזה ודבק באשתו, והתוצר של הדבקות הזאת הוא אותו בשר אחד. אבל אנחנו יודעים את זה גם בהלכה של אשתו כגופו, בעל כאשתו, אישה כבעלה. אני לא יכול להעיד לך לבני או לביתי או לאחי, למה אני לא יכול להעיד להם? כי אני קרוב, קרוב פסול לעדות. ולעצמי אני יכול להעיד? יכול? לא. למה אני לא יכול להעיד לעצמי? כי אדם קרוב אצל עצמו, נכון? אבל זה יותר מזה. אדם אצל עצמו הוא לא עד פסול, אלא הוא בכלל לא עד. נכון? כי אני בעל דבר, אני לא עד. אם אני רוצה להעיד לעצמי, אני לא יכול להיות עד על עצמי. אני יכול לטעון טענות על עצמי, אני יכול להיות עד. עד זה אנשים מבחוץ, כן? כשאני מעיד על עצמי, אני בעצם בעל דבר. אז אני לא עד. אני בכלל לא עד. לא עד. זה לא עד פסול, אני בכלל לא יכול להיות עד על עצמי. מובן? וכשאדם מעיד לאשתו, מה המצב? אז זה לא כמו שהוא לא מעיד על אחיו. אדם להעיד על אחיו הוא עד פסול. אדם להעיד על עצמו הוא בכלל לא עד. אדם להעיד לאשתו, מה זה? זה כמו שהוא מעיד על עצמו. זה הוא בכלל לא עד. יש לזה גם נפקמויות להלכה, מי שזה מעניין אותו, יראה את הסוגיה בסנהדרין דף ט, פלגינן דיבורא, שיטת הרייבט שם, יראה שם את הדבר הזה בא לידי ביטוי בעוצמה, לנקודה הזאת שאני מדבר כרגע, שעל אדם אל אשתו הוא לא עד פסול, אלא בכלל שהוא לא עד. וזה קשור לנקודה הזאת שבעצם, במבט ההלכתי, אבל המבט הרעיוני הוא שאיש ואשתו הופכים להיות ישות אחת. זאת ממש ישות אחת. אם ניקח גם את התפיסה הקבלית שמדברת על זכר ונקבה אברהם במובן של ממש כשקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כן? הוא ברא אותו כזכר ונקבה, כישות אחת, כאישיות אחת שהיא מחוברת, מה שנקרא אחור באחור, גב אל גב, כן? דו פרצופין שנברא האדם, ואז באה הנסירה, כן? שהקדוש ברוך הוא ניסר, ואז נוצרו אותן שתי ישויות שזכר לבד ונקבה לבד, אבל הנסירה הזאת לא נועדה כדי ליצור שתי ישויות, אלא ליצור ישות אחת, שהחיבור שלה הוא יהיה חיבור גם עם קשר. וחיבור עם קשר זה לא חיבור של אחור באחור, אלא חיבור של פנים בפנים. כן? זו המשמעות. ואם כך, כשאנחנו מדברים על הנקודה הזאת, כן? אנחנו מדברים על בעצם היסוד של אהבת איש ואישה, גם הוא בעצם מבוסס על הנקודה הזאת של ליצור כאן ישות אחת. למרות שכאן הישות היא לא
קרבת דם בסיסית שקיימת, כן? אלא זאת מציאות שיוצרים אותה. כמובן, בצורה רעיונית, אפשר להגיד, 40 יום קודם מצילת הבלת, יוצאת בת קודם ואומרת פלוני לפלוני, זאת אומרת שקדוש ברוך הוא מראש מדובר על, על ישות אחת שהייתה מאוחדת, נפרדה, וכרגע מתחברת מחדש, כן? אבל זה לא משנה, מבחינה מהותית מדובר על פירוש על שני אנשים, על איש ואישה, שכשהם דבקים זה בזה, הם יוצרים ישות אחת חדשה. בסדר? אז אם כך, זה אלה שני הדגמים של אהבה. ואם אני חוזר לרצון שלנו לדבר על אהבת האדם את הקדוש ברוך הוא, כולנו יודעים שיחסי האדם והקדוש ברוך הוא נמשלים בחז"ל ובפסוקים בשלושה דגמים של יחסים. דגם אחד, אדון ועבדים. כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. זה דגם אחד, דגם של עבדות. יכול להיות אדון ועבדים, יכול להיות מלך ונתינים, שזה אותו רעיון, כולנו עבדי המלך. זה דגם אחד. דגם שני הוא כמובן, בנים אתם לה' אלוקיכם, דגם של אב ובניו. ולא כך מתפללים אנחנו, אבינו, מלכנו. יכולה, מה זה אבינו, מלכנו? זה שני הדגמים האלה של אב או מלך. או כמו שאומר הנביא מלאכי, אם אב אני, איה כבודי, ואם אדונים אני, איה מוראי. אז יש מושג של אב ואדון, ויש גם, כמו שאנחנו מכירים, היום מרת עולם וכו'. היום, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים, רחמנו כרחם הבנים, ואם כעבדים, איננו לך תלויות. זאת אומרת, יש לנו, אנחנו מדברים על, פונים לקדוש ברוך הוא בשתי נקודות המבט האלה, בשני צורות המבט האלה. מצד אחד אנחנו אומרים לו, אם אנחנו כעבדים, אז איננו לך תלויות, ואם אנחנו כבנים, אז רחמנו כרחם הבנים. אלה הם שני דגמים קלאסיים של אבא. כן? ויש דגם שלישי. הדגם השלישי, כמובן הוא, מהו הדגם? של בעל ואישה. של זוגיות. של רעיה ודוד. כמובן הביטוי הזה הוא מקורו בשיר השירים. כן? יפעת רעייתי כתרצה. והרעיה פונה ופונה אליו. יבוא דודי לגנו ויאכל פרי מגדיו, כמובן, זה הקשר שבין הרעיה והדוד, או כמו שאנחנו מוצאים בישעיהו למשל. דוגמה אחת בלבד. סוס אסיס באדוני, תגן נפשי באלוהי, כי הלבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעתני. כחתן יכהן פאר וכלה תעדך אליה וכו'. כן, ועוד כהנה וכהן הדימויים שאנחנו מוצאים בספרי הנבואה ובחז"ל, סביב העניין הזה של קשרי נישואין שיש בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא. אז אלה הם שלושת דגמי האהבה האלה. אם כך, כשאני רוצה, הדגם של עבדות הוא דגם שאנחנו מכירים אותו כיחס בין אדם ובין הקדוש ברוך הוא. בדגם הזה באמת יכול להיות שאהבה אינה מוכרחת. אבל כמו שאמרנו, הדגמים האלה של אב ובנים והדגם של בעל ואישה, שם הדגמים האלה שוב בטהרתם, כן? הם דגמים שיש בהם אהבה מוכרחת, כי אתה מדבר על ישות אחת, כן? ולנקודה הזאת אני חושב, כיוון שבמובן העמוק, הדגם הזה של זוגיות הוא, כמו שאמרתי, הדבקות היא הרבה, לפעמים היא עולה על מעבר לקרובים, כי בקרובים זה, יש פה שתי ישויות, ואני אחיך, או אני בנך, כן? ואז נוצר קשר כזה, וקרוב פסול לעדות. אבל הקשר שבין איש לאשתו, זה לא סתם אני אשתך, אלא אני אשתך ואני חלק אינטגרלי ממך, כן?
אישה כבעלה, בעל כאשתו, זה ממש גוף אחד, כמו שאמרנו, זה כאילו מעיד לעצמו. והדגם הזה הוא הדגם שבא לידי ביטוי בצורה עוצמתית, כמובן, בשיר השירים, כן? ולא נספיק היום, אבל אני רוצה לעיין, לא בכל שיר השירים, אבל לקחת תמונה אחת, כן? תמונה אחת מתוך שיר השירים, איזה פרק אחד מתוך שיר השירים, שאני רוצה להתבונן בו כדי להגיע דרכו, דרך ההתבוננות בתמונה האחת הזאת משיר השירים, לראות דרך התמונה הזאת את המשמעות של אהבת איש ואישה, במובן של המשל, אבל כמובן בעיקר דרך רעיון הנמשל של מהי עוצמת האהבה שבין האדם לבין הקדוש ברוך הוא, מה יכולה להיות העוצמה הזאת, ובעיקר ובעיקר לתת תשובה לשאלה ששאלנו קודם, מה מכריח את האהבה. ובתמונה הזאת שנראה בשיר השירים, אנחנו נלמד לראות את הכרח האהבה. והמסקנה, טוב, לא נאריך כרגע בעניין הזה, אבל המסקנה שאני רוצה להגיע אליה, שאהבת האדם את הקדוש ברוך הוא, היא המצווה הקלה ביותר, ובאותו רגע ובאותו זמן היא גם המצווה הקשה ביותר. כי היא מאוד תלויה בנקודת המבט, אבל בואו נדבר על זה בעזרת השם בפעם הבאה.